שלום, פרופסור אהוד מנור. שלום דוקטור מילשטיין, מה שלומך? מחזיק מעמד. מצוין. שורד. שורד, כן? אנחנו נמצאים בסדרה, וזאת הפגישה, נדמה לי, חמישי. הרביעית. חמישית כבר. חמישית אפילו. כן. אנחנו בפגישה החמישית של היחסים בעידן הציוני בין הערבים תושבי הארץ המכונים היום פלסטינים, לבין היישוב והמדינה, והגענו למלחמת העצמאות. בבקשה. כן, אז אני, בשביל להבהיר על מה אני הולך לדבר, אני לא הולך לדבר על המלחמה, לא רק בגלל שאני יושב איתך, שאתה מומחה למלחמה, אני בכלל לא מתכוון להיכנס לתוך הסבך הזה, של הקרבות ושל המבצעים וכיוצא באלו, מכיוון שזה לא הנושא שאני מתעניין בו, אני מתעניין בהיבטים שונים של הסכסוך, אפשר לקרוא לזה, מרכיבי הטיעון שיש בסכסוך, זה מרכיבים שאנחנו שומעים אותם עד עצם היום הזה, לפני השבעה באוקטובר, אחרי השבעה באוקטובר, להערכתי, אנחנו נמשיך לשמוע אותם, נמשיך לככב במרכאות בשיח הישראלי, וכמובן העולמי, ומה הטיעונים, וכן, הרי יש פה שאלות אקטואליות ממדרגה ראשונה, שיש להם כמובן שורשים היסטוריים, עד כדי כך שיש אנשים שמצדיקים, אולי לא בפה מלא, יש גם בפה מלא, אבל אנשים שלא מצדיקים בפה מלא, אבל באופן עקיף מצדיקים את הזוועות של החמאס, מכיוון שיש פה כיבוש ומדינת ישראל נולדה בחטא, ואם יש מקום שבו ישראל נולדה בחטא, כמובן זה 48 לכאורה. אני הולך לטעון טענות, טיעונים היסטוריים כנגד העניין הזה, ולשלב בתוכם טיעונים בשני סוגים. טיעון אחד, שהוא הטיעון נקרא לזה הצפוי, שזה הוויכוח שאפשר להגיד שמי שפרסם אותו באופן הבולט ביותר לפני 30 שנה, זה הספר של בני מוריס, היווצרותה של בעיית הפליטים הפלסטינים ב-47-49, מה שנקרא הפרויקט הגדול הזה של ההיסטוריונים החדשים, הוא ואילן פאפה וכיוצא באלו, אנשים שפתאום הציגו את עצמם פורצי דרך וכמביאים איזושהי בשורה חדשה והוכחות וכן הלאה וכן הלאה. ואז כמובן התחיל ויכוח עד כמה הם חומרים, כמו שקרא לזה קרש, אפרים קרש, עד כמה הם מפבריקים את ההיסטוריה הישראלית ועד כמה זה אמיתי. והסיפור של טנטורה שאתה בוודאי, כן, טדי קאץ, שגלבר כתב על זה וכן הלאה. כל המייסה הזה, אפשר לקרוא לזה, כל הנושא הזה של כן עשו, כן גירשו, לא גירשו וכן הלאה וכן הלאה. זה דבר אחד שדרוש עיון, כן? אני הולך להתייחס אליו, לעיקרי הדברים, בלי להיכנס יותר מדי לעומק, מי שרוצה שיקרא, הדברים מופיעים גם ברשת, כמובן שעדיף לקרוא את הספרים, וכמובן צריך לעשות הבחנות משנה, ואחר כך להגיד שההיסטוריונים החדשים זה לא מקשה אחת, ובני מוריס בעצמו, כן, ששמו אותו תחת אותה, שמו אותו על אותו מדף יחד עם אילן פאפה, הוא כמובן היה מבועת ומבוהל, בצדק, מכיוון שבני מוריס היסטוריון רציני, ואילן פאפה הוא תועמלן של חמאס ושל אשף, הוא אומר את זה כמעט במילים האלו במפורש, ולכן המושג הזה היסטוריונים חדשים הוא כמובן כללי מדי. זה נושא אחד. הנושא השני הוא נושא שאני אפשר לכנות אותו, נושא שהוא בכלל במטה, כן, מטה בלא מטה של דד, אלא מטה של ממתת א', שאלה שבאה, שאלה בכלל מקדמית, כן, האם הקיום של ישראל, האם זכות ההגדרה העצמית של היהודים, כן, תלויה בשאלה המדעית, האם מדינת ישראל נולדה בחטא או לא, כלומר, אני רוצה לטעון, כאילו להכניס את זה בתור משהו שהגיע הזמן להעמיד אותו במרכז, לא את השאלה שקראתי לקודם, השאלה ההיסטורית הקלאסית, כן? כן גירשו, לא גירשו, מתי גירשו, מי גירש וכן הלאה, אלא בכלל, אוקיי, נגיד שגירשו. נגיד שמדינת ישראל התחילה במלחמה, ונגיד שמנהיגיה לא עשו את כל מה שהם צריכים לעשות בשביל להגיע לשלום המיוחל, זו כמובן שאלה גדולה אם זה בכלל היה אפשרי, אני כבר אומר את מה שאמרתי בפרקים הקודמים, זה היה בלתי אפשרי, היום זה גם כן בלתי אפשרי, זה בכלל לא שאלה, אפשר כמובן בתוך העיון בהיסטוריה הערבית, היא כל כך מורכבת שכל אחד יכול לבחור על עצמו מה שנוח לו ולהראות ולבנות טיעון שלם,
הנה, אם רק בן גוריון היה מדבר עם זה ולא עם ההוא, היה נוצר שלום, כן? ואז כמובן, מהצד השני, אפשר להביא את האחרים. אני רוצה לשאול לפני הכל, בכלל, מה זאת אומרת, מדוע אנחנו בכלל, אני מדבר על השיח הציבורי בישראל, שזה כבר עשרות שנים, זה התחיל לפני ההיסטוריונים החדשים כמובן, מיכאל אסף, כן? אחד מהראשונים שעסקו בנושא, פרסם ספר שנקרא התעוררות הערבים בארץ ישראל ובריחתם. הספר פורסם כבר ב-1967. כמובן שמחלקת ההסברה של כל מיני משרד החוץ וכיוצא באלו, בעיקר אחרי ששת הימים, עסקו בנושא הזה, אני זוכר בתיכון, כן? דמה להשיב, אני בעצמי הייתי חבר במשלחת של בני נוער בארצות הברית ב-1977, בתקופה שיגאל אלון היה שר החוץ. כמובן שאז לא ידעתי שאני הולך לכתוב עליו ספר, אבל זאת לא הנקודה. הנקודה היא שיצאתי יחד עם 80 בני נוער לארצות הברית, פיזרו אותנו ברחבי המדינה, והמטרה הייתה פשוטה, להציג בפני האזרחים האמריקנים העתידיים, כיצד נראית שגרת החיים של צעיר ישראלי בגילם. והכוונה הייתה שלא נדבר לא על הסכסוך, ולא על המעמד המדיני, ולא על הפליטים, ולא על המלחמות, אלא לספר להם מה אנחנו הולכים, אם אני קיבוצניק, אני הולך לעבוד, ואני מושבניק, איך אני מטפל בחמור, ואם אני עירוני מנהריה, איך אני עוזר למשפחה שלי במקולת, אבל מה שבטוח צידו אותנו כמובן בידע של דם על השיב. אני זוכר את החברות הסברה אלו וכן הלאה, כן? מה אני רוצה להגיד, ואני עכשיו אומר את זה במפורש, בצורה פשוטה לחלוטין. אני לא מכיר מדינה אחת בעולם ועם אחד בעולם, שעושים לו מבחן כשירות מוסרית בשביל להצדיק את זכותו להתקיים. נקודה. כלומר, כל הוויכוח עם צהל הוא צבא מוסרי ותואר הנשק ולא תואר הנשק וכן רצחו ולא רצחו, והשיר המפורסם שכתב אלתרמן ובן גוריון דאג להדפיס ב-100,000 עותקים על אותו טבח שהיה בדרום, כן? זה מבחינתנו, כן? אנחנו משתמשים בזה בתור, הנה הוכחה שהמנהיגות שלנו, להבדיל מהמנהיגות של הצד השני, כן, מנסה לחנך, ואני לא מזלזל בערכים האלו, אבל לא זאת השאלה. זאת אומרת, זה לא שהפלסטינים מחכים שמישהו יכריע, יבוא איזה, לא יודע, איזשהו פורום של מדענים, אחד יפני ואחד אוסטרלי ואחד שוודי ואחד, לא יודע מה, מגואטמלה, כמו ועדת החקירה של אונסקופ, משהו כזה בלתי תלוי, ויבדוק ויגלה שמדינת ישראל לא נולדה בחטא, ואז הפלסטינים יגידו, אם ככה אפשר לעשות אתכם פשרה טריטוריאלית, ולגמור את הסכסוך המעיק הזה, כן? ואם לא, אז מה אם לא? אוקיי, אם הוועדה תוכיח שישראל נקטה פשעי מלחמה ב-48, אז מה? אוקיי, אז עכשיו מה? מקפלים את המדינה, סוגרים את המדינה, מה התזה? הרי הפלסטינים אומרים ברגע הראשון, עוד לפני שהייתה מלחמת 48, עוד לפני שהייתה נכבה, עוד לפני שהיו פליטים וכן הלאה, אמרו מפורש, אין שום זכות ליהודים לחיות פה כישות ריבונית. אין שום זכות ליהודים להשתלט על שטח מהאדמה הערבית. זאת אמת פשוטה, שאנשים יש להם נטייה משום מה לשכוח אותה. היא לא נעימה, כן? זה איך אומרים באנגלית, unconvenient truth, כן? זה אמת בלתי נעימה לאוזן או בלתי נוחה. כן, היא מדכאת, מכיוון שאנשים אומרים, רגע, אז לנצח נחיה על חרבנו? אז יהיו כאלו שיגידו, כן, לנצח נחיה על חרבנו, כי זה עיקרון השרידות, אני ישר חוסך לך את התשובה החיובית, ואחרים יגידו, נגיד, כמו דן שפטן, אפשר לנהל את הסכסוך בצורה כזאת או אחרת, ויגאל אלון יגיד, צריך להגיע להסדרי ביניים, לא משנה מה הפתרון, אבל קודם כל צריך להבין את הבעיה, צריך להבין, הבעיה היא לא 48, והבעיה היא לא הנכבה. עכשיו, אחרי שאמרתי את זה, כן, והגיע הזמן שנגיד את זה, אנשים יבינו שהנקודה היא לא הצבא המוסרי ביותר בעולם, כלומר, מלחמת 7 באוקטובר, אם צהל צריך להוכיח שרוב האלו שנהרגו בעזה, הם לוחמים, ואם לא, אז מה, אוקיי, כשאמריקאים עשו את ההפגזות שלהם שטיח בעיראק, אני מדבר לפני 20 שנה, לא מלחמת העולם הראשונה חלילה, שעדיין כללי המוסר לכאורה לא היו קיימים, היו קיימים, אבל לא משנה, אני לא זוכר שמישהו אלא על דעתו לשלול את זכות קיומה של גרמניה, של רוסיה, או של אנגליה שעשתה הפצצות של דרזדן במלחמת העולם השנייה, כן, התענוג הזה שמור אך ורק ליהודים, כן, ואחר כך טוענים שהציונות היא גזענות. הרי זאת גזענות פר אקסלנס. אנחנו בהמשך הפרק, בהמשך השיחה שאני אדבר על החלטה 194, כן, שהיא גם כן ברוב נבלותם של המנובלים,
משתמשים בה בשביל להגיד שישראל לא עומדת בכללים של האום, כי הנה, החלטת זכות השיבה קוראים לה, להחלטת עצרת האומות המאוחדות 194, זה לא 181 שזה החלוקה, אלא 194 זו אותה החלטה שהתקבלה בדצמבר 48 לקראת סוף המלחמה. ובכן, אמרתי כבר את הטענה המרכזית שלי, היא טענה שאי אפשר לקרוא לה מטה-היסטורית, היא טענה מתחום המוסר, היא טענה מתחום ההגינות, היא טענה מתחום השכל הישר, היא טענה שכל בן אדם הגון ששואף להגינות בעולמנו, ובדיוק בשם ההגינות הזאת באה בתביעות לישראל, ותביעות מצהל, ותביעות מהמתנחלים, ותביעות מראש הממשלה ובית המשפט בהג, הגיע הזמן להגיד בפרצוף לאנשים האלו, רבותיי, בוא נעשה סדר, בוא נעשה סדר. לא זכור לי שמישהו בא בטענות למונגולים על שחיתות העם שלהם על ידי המונגולים במאה ה-12, ואף אחד לא עושה חשבון לערבים שכל כולם, כל התרבות, כל ההיסטוריה הערבית, זה היסטוריה של כיבוש. כן? הרי מתחילים בחצי האי ערב. אם היהודים צריכים לחזור לפולין, על פי ההיגיון הזה, כל הערבים צריכים לחזור לחצי האי ערב. אם זה נקרא צדק בהיסטוריה, שהשחורים יחזרו לאפריקה, שהלבנים יחזרו לאירופה, מדרום אמריקה, ספרדים, יחזרו לספרד, אז ערבים לערב, אחר כך היהודים יחזרו לפולין או לתימן או לאן שרוצים. הרי אף אחד לא מעלה את העניין הזה כטיעון, רק זה שמור אך ורק לישראל. ולכן אני מעריך בדבריי מכיוון שהוא פשוט מקומם כמה אפשר לשמוע את העיוות השכלי הזה, שאנחנו משתפים איתו פעולה בהתלהבות. איך משתפים איתם פעולה? בדיוק באמצעות ההיסטוריה הזאת של כן בני מוריס, לא בני מוריס, כן היה תיאורטני, לא היה תיאורטני, כן? בואו נדבר רגע על הספר של בני מוריס, מישהו מהמגיבים ביקש התייחסות. הספר של בני מוריס, זה אחד מהסיפורים, אפשר לקרוא לזה, המשעשעים ביותר, מבחינת היחס בין ספר של יותר מ-500 עמודים, מחקר רציני, לבין מה שכתוב על הכריכה האחורית, לבין מה שכתבים עליו בעיתון הארץ, לבין מה שמראיינים בערוץ הראשון או בערוץ השני, על בסיס מה שכתבו בעיתון הארץ. אז אתה מקבל פער פנטסטי בין מה שכתוב בספר כמחקר, כן, שהספר 500 ומשהו עמודים, עונה על השאלה כיצד נוצרה בעיית הפליטים הפלסטינים. אז הוא מתחיל בצורה מסודרת, כן, מ-47 כמובן, והוא מדבר על השלבים הראשונים, ואחר כך הוא יחלק את הארץ לשלושה אזורים, צפון, מרכז, דרום, אחר כך הוא יחלק את המלחמה לשלוש תקופות, כן, לא צריך להגיד לך כמובן, עד 14 למאי, ומ-14 למאי נגיד עד יולי, או אוגוסט, או ספטמבר 48, ואחר כך השלב השלישי, ואחר כך הוא יחלק את הצהל לפי סוגים של יחידות, יש יחידות עם יותר חבר'ה מהשומר הצעיר, אז הם יותר צדיקים, ויש יחידות שהיה בהם חבר'ה שעלו או גחלניקים, או חבר'ה שעלו באוניות של המעפילים, והם קצת פחות מנומסים, כי הם הגיעו ממלחמת העולם השנייה, אז נגיד החבר'ה מהשומר הצעיר עושים פחות זוועות, והחבר'ה של זה עושים יותר זוועות, ובשורה התחתונה אתה מקבל מחקר, שהמחקר עצמו אומר שלא הייתה שום כוונה של תיאור אתני של ממשלת ישראל, הדברים התגלגלו מתוך ההתגלגלות של המלחמה, אפשר לסכם את זה בשני מושגים, שאני מאוד מאוד מחבב, אני לא זוכר ממי למדתי אותם, אבל הם מצוינים, יכול להיות שמארנון גולן, מאוניברסיטת חיפה, המעבר מהמלחמה על הדרכים, שזה האסטרטגיה של הערבים, לוותר את המדינה העתידית של היהודים, על ידי זה שקוטעים את כל הקווים האלו של העין ההתיישבותי, כלומר, מפרידים בין אצבע הגליל לבין עמק ישראל, עמק ישראל מפרידים אותו ממישור החוף, ומישור החוף חותכים אותו מירושלים, וככה נעלמה, אין שום סיכוי למדינה היהודית להתקיים, וזה כמובן מסביר את ההכרעה של בן גוריון, להעביר את כל הכוח החזק היחסי שיש לצד היהודי, באפריל לגזרה של ירושלים, וכמובן קרב משמר העמק באפריל, וכל הספיחים, כפר קסם וטבריה ביותר מאוחר באותו חודש, חיפה, כל הדבר הזה. זאת אומרת, שני המושגים זה שהערבים מתחילים מלחמה על הדרכים, והיהודים עוברים למלחמה על השטחים, והשליטה על השטח היא הכרחית, אם אתה לא רוצה להמשיך להתקוטט עם בלי סוף ערבים, שלקריאת הפאוזה, כל אחד לוקח את הרובה הטורקי שלו, יוצאים שם לאזור שערגה, יורים בשיירות של יהודים, חוזרים הביתה לחלוב את הפרה ולטפל בגינה או בעץ או בזית
וכיוצא באלו. אני רוצה ולכן... רגע להעיר הערה. הרי כמו בסדר, שאמרת... רק תן לי להשלים, רק תן לי להשלים את הטיעון הבסיסי, אוקיי? לכן, בתוך המהלך הזה שמעבר ממלחמה על הדרכים, שהצד היהודי ניסה לפתור אותו באמצעות שיירות, שזה טקטיקה הגנתית שלא הביאה לשום תוצאות, עוברים למתקפה, כמו שווינגייט לימד בתקופה שהוא לימד, ולצאת מהגדר. והתוצאה היא כמו באזור בקרב משמר העמק, שאבו שרושה, שהיו שכנים נפלאים של משמר העמק, עד שבקרב על משמר העמק הסתבר לתדהמתם של חברי משמר העמק, ששכניהם הנפלאים באבו שושה יורים בילדים שלהם, שעסוקים בלברוח שם למעלה לאזור של היער בועחה ג'וארה, ולכן אין ברירה אלא להגיד לחברי אבו שושה הנכבדים, בבקשה תתפנו מכיוון שאתם משמשים כבסיס לקאוקג'י הנוכחי ולקאוקג'י הבא. וזה הסיפור של מה שנקרא של היווצרות הפליטים, כמובן שאני הולך להוסיף על זה עוד כמה מרכיבים חשובים שלא כל כך מופיעים אצל בני מוריס, אבל פחות או יותר זאת התזה שמופיעה במחקר. מה כתוב בכריכה האחורית? כמובן דברים אחרים לחלוטין. אז מה רוצה העיתונאי הישראלי הממוצע? קורא את הכריכה האחורית, כותב על המאמר בארץ. מה עושה כתב הטלוויזיה הטיפוסי במדינת ישראל? חלילה מה הוא יקרא את הספר? למי זמן לקרוא 535 עמודים? אז הוא קורא את המאמר שפורסם בארץ על בסיס הכריכה האחורית, ואז כל הארץ רוגשת, אני זוכר את זה, ב-94 מהגילויים הדרמטיים של בני מוריס, שנולדנו בחטא, ואוי ואבוי מה יהיה. עכשיו תאיר את ההערה שלך. קודם כל לגבי בני מוריס, שאני איתו ביחסים טובים. הוא בשעתו, כשאני פרסמתי לפניו את הכרכים הראשונים של הסדרה שלי על מלחמת העצמאות, אז הוא כתב גם בג'רוזלם פוסט וגם בידיעות אחרונות, עד אורי מילשטיין פרי היסטוריה, מי אורי מילשטיין היסטוריה. נו, יותר טוב מזה לא יכול להיות. אבל אני לשיטתי דבק באמת, הסבתי את תשומת ליבו שיש שם לא מעט אידיוקים, אבל אידיוקים רציניים, לא אידיוקים קטנטנים, והתשובה שלו הייתה שכמובן את עניין הפליטים הוא חקר, אבל הפליטים נמצאים באיזושהי מערכת אחרת, זה לא רק פליטים, אז את הדברים של המלחמה הוא לקח מהספר של לור. הספר של לור היה פרסום של מערכת הביטחון. לור בעצמו היה קצין היסטוריה ראשי של צה"ל, והסתיר הרבה מאוד דברים, ואם לא, היו לי עימותים אחרים. אבל אני רוצה להעיר הערה אחרת, והיא הנושא של החלוקה. אז אתה הצגת את החלוקה של בני מוריס, שאולי עוד אנשים... אולי גם היא מקובלת עליך, זאת אומרת מלחמת הדרכים, ואחר כך היה עניין הם דרכים ואנחנו שטחים, לא זאת הייתה החלוקה האמיתית. ההתחלה הייתה מלחמת הערים, זאת אומרת השלב הראשון במלחמה, שהערבים בירושלים, בחיפה, ביפו תל אביב ובמקומות, בעיקר בערים, טבריה, אני יודע, עשו הפגנות, ירו ביהודים או דברים כאלה, ונכשלו. השלב השני היה מלחמת יישובי הספר. כשהיישוב הספר הראשון היה יישוב תימני, בתל מונד, אני ברגע זה לא זוכר את שמו, וזה נגמר בניסיון לכבוש את גוש עציון שנכשל. והשלב השלישי, אחרי ששני השלבים האלה הסתיימו, הגענו למלחמת הדרכים, ובמלחמת הדרכים, אני כבר מסיים תכף, הם הביסו אותנו. והם הביסו אותנו כי הנציגים של משרד החוץ ומשרד ההגנה האמריקאי דיווחו שאנחנו לא מחזיקים מעמד, ובשביל להציל אותנו, אם נקים מדינה, יצטרכו לשלוח לפה צבא של 500,000 חיילים, לכן כדאי פשוט למנוע את הקמת המדינה, והתחילו לחצים שהמדינה לא תקום, וזה דברים ידועים. Yeah. אז תשמע, השיירה האחרונה שנכשלה הייתה שיירת חולדה ב-31 בחודש מרץ. ומה שקרה, יואב גלבר,
שאני עכשיו בסדרת רעיונות ארוכה איתו, טוען שאני היסטוריון של עשבים. זאת אומרת שאני הולך עמוק עמוק עמוק. הוא ואחרים רואים את התמונה הכוללת. אני הולך לא לעצים, יותר גרוע, אני הולך ל... אני הייתי קורא לזה קוונטים, אני אוהב יותר את המילה קוונטים מעשבים. עכשיו תשמע, לגבי העניין הזה של המעבר משיירות לשטחים, כל העסק היה בגלל מחדל ושקרים, וכידוע לך או לא ידוע לך, אבל אני מניח שאתה יודע עליי, הטענה שלי מגיל 14, זה גם שמעת אותי פה ושם, שלא אומרים את האמת על המלחמות, אלא מסתירים ליקויים. אז מה שקרה בשיירת חולדה, שהיה באמת סדרת ליקויים גרועה מאוד, הלכו ורימו, וסיפרו, במקום לספר באמת מה היה, נסע המגד יוסף טבנקין לתל אביב, כדי שלא יקליטו ולא ישמעו, גרר את ישראל גלילי לשפת הים. עכשיו תראה איך באמת זה עובד העסק. גרר אותו לשפת הים, ושם הוא אמר לו שהדרך לירושלים נחסמה. לא נחסמה ולא היה ולא סיפורים. נכון, ירו. ירו כשנסו בשיירות, ירו והרגו כמה אנשים. בסדר, גם היום יורים ונהרגים, אז מה אפשר להגיד שהדרך לגוש עציון נחסמה? יורים, נחסמה לפחדנים, או לאלה ששומרים על חייהם. בכל מקרה, לא נחסמה שום דרך. רץ גלילי לבן גוריון, שישב ותכננו, אנחנו מדברים חודש וחצי לפני הקמת המדינה, איך, מה תהיה חלוקה, מי יעשה את זה, מי יעשה את זה, זה פרויקט להקים מדינה, ואמר לו, מהחזית הגיע מידע שהדרך נחסמה. כיוון שאותם אנשים לא ידעו איך לנהל מלחמה, לא יגאל ידין שהיה רמטכ"ל בפועל, ולא בן גוריון שהיה ראש הממשלה ושר הביטחון, היו צריכים לקחת מכונית, לנסוע חצי שעה, להגיע לחולדה, ולראות מה קורה, לראות מה שיש שם. לא עשו את זה. ובאותו לילה, באותו לילה, בעקבות המידע, כדי לא לספר את האמת, שאיך הערבים בעצם טיפלו בשיירת חולדה, שזה אתה יכול לקרוא, אני מסתער את זה בהרבה מקומות. הוא החליט בן גוריון, בניגוד לדעת המטה הכללי, שאנחנו משתלטים על הדרך לירושלים, ומסלקים את היישובים על הדרך, כי הם היו בסיסים של הפיגועים. וזה מבצע נחשון. עכשיו, אנשים מייחסים לבן גוריון יחיד בדורו. אתה שואל, מה היחיד בדורו? אז בין היתר, התשובה היחיד בדורו, זה שהוא החליט לעבור מנגיד דחיית הכרעה, אפילו, אני קראתי לזה אסטרטגיה פביאנית, אני לא הראשון שמשתמש בזה, אבל הכנסתי את זה גם פה, זאת אומרת, דחיית הכרעה. אגב, זה בדיוק מה שקרה לצהל לפני 20 שנה, המעבר מהכרעה להכלה. אז בן גוריון התחיל את מלחמת העצמאות עם הכלה, ועבר להכרעה. ומתי הוא עבר להכרעה? כשרצו להסתיר ליקוי. זאת אומרת, זה מראה לך איך באמת מתנהלות מלחמות. וזה העיסוק שלי, איך באמת מתנהלות מלחמות. טוב, נתתי לך קצת הרחבה לגבי הדברים שדיברת. טוב, בסדר. אז איך אומרים, קשה עכשיו לחזור לנושא, מכיוון שלכאורה, לא, אנחנו נכנסים, טוב, אני פשוט אחזור לנושא, ושלא תבין את זה כאילו שאני אומר, טוב, אז איך אומרים, הוטר גזוק, אתה אמרת ואני לא מתייחס. אין סיבה זה, לא, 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 ברור, אין סיבה, בעצמך אמרת שאני מכיר את העניין. נכון, אבל יש פה שאלות, בכל זאת, יש פה שאלות מתבקשות, כן? לא, לא, אבל בסדר, ואז אנחנו ניכנס להיסטוריה של היסטוריה של צהל, היסטוריה של... לי היה עימות, אני חושב עימות עם אילן פאפה או מישהו אחר מהפאפים. היה לי עימות איתו. ומה היה הטענה שלו? זה היה בקיבוץ חניתה אפילו, באיזה כנס. כן. וגם זה מטנטורה היה שם, מה שמו? טדי קאץ. גם טדי קאץ היה במקום כזה. הוא טען, פאפה, נדמה לי שזה היה פאפה, שתוכנית ד' זה תוכנית לגירוש הערבים.
כן, זה משהו, זה הספר שהוא ומה פרסם, אני שיש, עניתי כן. לו? מה פתאום? לא גירוש ולא עניינים. תוכנית ד' קודם כל בבסיס, זה תוכנית להשתלטות על בסיסים בריטים כשהם יפנו אותם. לא השתלטות על לא גירוש ערבים. כשהתברר שמהכפרים הערביים תוקפים שיירות, לא דווקא התושבים, אלא הכנופיות יורדות שיושבות, כן. מהכפרים, ברור. כן. ולא רק, לא רק הכנופיות, גם ערבים מארצות הסביבה באו כן. לפה בשביל לבזוז את השיירות. ואז בעקבות זה הייתה החלטה לא לפנות את הכפרים, זו החלטה קטנה, לחסל את הכפרים. וכשאומרים לחסל זה גם להרעיל את הבארות. למה? כי אם הם יהיו בכפרים, ימשיכו לפגוע בשיירות. אז כן, אם זה... הם מתנהגים בצורה כזאת, אין לנו ברירה, אלא פשוט לחסל את הבסיסים הצבאיים. זאת אומרת, הכפרים הם בסיסים צבאיים. אגב, נכון, זה... אותה טענה היום לגבי המלחמה הנוכחית בעזה. הם באים ואומרים שאנחנו פוגעים באזרחים, אבל האזרחים האלה הם מחסה לחמאס. אז מה אתם רוצים? למה שנבדיל? איך נבדיל? טוב, זהו. יפה, אז זה בדיוק מה שאמרתי על הקרב, הדוגמה שנתתי עם אבו שושה, וכמובן שיש דוגמאות נוספות. עכשיו, אחרי שהבהרנו את הנקודה הזאת, ואילן פאפה אמרתי במפורש, הוא הסביר באיזה רעיון לארץ לפני 30 שנה, הוא אמר, כל אחד משתמש בכלים שהוא קיבל. אני מתנגד למדינת ישראל, אין לי שום דבר נגד היהודים חלילה, אני מתנגד למדינת ישראל במתכונתה הנוכחית כמדינת הלאום של העם היהודי. לדעתי זו גזענות כמו דרום אפריקה, וכמו שבדרום אפריקה הצליחו לשנות אותה באמצעות חרם כלכלי וכיוצא באלו, אז אותו דבר, הכלי שעומד לרשותי זה ההיסטוריה, ואני משתמש בהיסטוריה לא בשביל להגיד את האמת, כי לאמת אין שום חשיבות, אלא ככלי במלחמה תעמולתית נגד ישראל. לכן אילן פאפה מנוול. עכשיו, זה שבישראל לא מתייחסים אליו ברצינות, זה נורא נחמד, אלא מה, הספרים שלו תורגמו לעשרות שפות ומשמשים כטקסטבוק אצל כל האנשים, שאפילו נניח שלגביהם, ש-99% מהם, מה שלא נכון, אבל לצורך העניין, לצורך הטיעון, נניח ש-99% מהאנשים בעולם הם תמימים, והם באמת רוצים לדעת באופן נקי לחלוטין. אז אם הם קוראים את הספר של אילן פאפה, אני יצא לי לפני, אז זאת התוצאה, יצא לי לפני שבועיים שלושה לשוחח, לא בדיוק לשוחח, אבל לתת איזו הרצאה בסיסית לחבורה של צעירים ממרוקו, שהם מגדירים את עצמם כתומכי ישראל, או לפחות הם בעד השלום, הסכמי אברהם וכיוצא באלו, ומבחינתם הספר שלי על אילן פאפה זה נקודת ייחוס שאני צריך עכשיו להפריך את הטיעונים שיש בה, שתוכנית ד' היא לא תוכנית לתיאורטני וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אבן שטיפש אחד, או במקרה הזה מנובל אחד, זה רק לבאר. עכשיו לך תמצא 50 חכמים כן, זה הנזק הגדול, וכל מי שמשתף עם זה פעולה בישראל, באופן רובם, רובנו באופן לא מודע, כן, עצם הטענה הזאת, כן, הנה, נקבה. אנחנו, כן, זה צורה שאנשים מסכמים את 48. יהודים הצליחו להקים מדינה, והערבים האומללים קיבלו נקבה. ואז הדבר הזה קצת מאחיר את מצב הרוח, איך אפשר לחגוג ביום עצמאות, שיום קודם זה יום הזיכרון, זה חיילי צהל, זה בסדר, אבל איך אפשר לחגוג ביום עצמאות שלידינו שאת הערבים האומללים, וכמובן ש-20% ממדינת ישראל זה פלסטינים, כמו שהיטיב להגדיר אותם דן שפטן בספרו המונומנטלי מ-2008, הפלסטינים בישראל ומלחמתם או משהו כזה, מדבר על אזרחי ישראל, זה כל המנהיגות שלהם, זה אחמד טיבים, ואיימן עודה, ולא משנה מה, ומסמכי החזון, כולם אותו דבר, אין שום הבדל בתזות שלהם בינם לבין המופתי, לבין חמאס, לבין אש"ף. צריך להגיד את זה שוב ושוב ושוב, חד וחלק, אוקיי? וזה שבית המשפט בישראל לא מיישם את חוק 7א לחוק יסוד הכנסת, מפלגות שרצות, למרות שהן שוללות את עצם זכות קיומה של מדינת ישראל, זאת שאלה שאני לא יכול לענות אליה. אבא שלי עליו השלום הסביר לי שזאת הדמוקרטיה, והוא היה ליברל גדול, צריך לסבול גם את הדעות שאתה לא מסכים איתן. טוב, במקרה הזה אני חושב שהוא טעה, אבל זה לא משנה, אולי אני טועה, זאת לא הנקודה. בוא נחזור לעניין שלנו. אז אחרי שאמרנו את מה זה תוכנית ד',
והתוספות שלך הן כמובן חשובות, מכיוון שמעמידות את העניין, זה משרת אותי היטב בדברים שלמדתי מעדות רגע, יש שמס... לי שאלה קצרה. כן. אם נגיד איימן עודה, אין כן. הבדל בינו לבין נגיד חאג' אמין אל-חוסייני. נכון, בתפיסות היסוד שלו, רגע, לא מדבר סנטר. על אם הוא, לא מדבר וגם... אם הוא רצח במו ידיו לא, לתפיסה, יהודים, זאת לתפיסה. לא, אני מדבר על התפיסה, כן. חאג' כן. אמין אל-חוסייני, אבל אתה יכול להגיד אותו דבר גם שאין הבדל בינו לבין סנוואר. נכון, חד משמעית, אין עם יהודי, זאת, תראו, הדבר המדהים הוא, תראה, אני אמרתי את זה, כן, אהוד יערי פרסם ספר על הפתח ב-1970. יושפט הרכבי פרסם את האמנה הפלסטינית ב-1968. אני, בתור תלמיד תיכון, שמעתי איכשהו על אש"ף, לא קראתי, לא לימדו אותי את הדברים האלו. מה לימדו אותי? טוב, בית ספר קיבוצי, צריך שלום. נו, ברור שצריך שלום. ומי האויב? לא האויב, אבל מי מונע את השלום? ההתנחלויות. אוקיי, אז עכשיו אפשר להתחיל ויכוח תיאולוגי שמאמינים במשיח והרב קוק וכן הלאה וכן הלאה, לא נצא מזה, אוקיי? עכשיו, אבל קודם כל, בסדר, בוא נגיד ככה, מבחינת ההגינות, אם אתה רוצה ללמוד מה שקוראים בצה"ל כוחות ומשימות, אתה רוצה להבין את המפה שיש לפניך, אוקיי, לימדו אותך שמתנחלים מאמינים בישועת השם כהרף עין, ושם כל החבר'ה המוזרים לכאורה, לוינגר וכן הלאה, בסדר. אבל מה אם ללמוד על אש"ף? מה אם ללמוד על התפיסה שלהם שאין דבר כזה עם יהודי? שכל יהודי שהגיע לפה מ-1917 צריך לחזור הביתה. זה כבר כתוב בעברית. ב-68, אני לא בדקתי, כתבו את זה לפני זה, כי האמנה הפלסטינית פורסמה כידוע ב-1964, אז יכול להיות שלא הספיקו לפני מלחמת ששת הימים, כן, לפרסם את האמנה, אבל ב-68 כבר הדברים כתובים, ואמרתי, אהוד יערי מפרסם ספר על פתח ב-1970, יותר מזה, ב-1979 מתפרסם ספר של אבו איאד, הסגן של ערפאת, בעברית, תרגמו אותו לעברית, ללא מולדת, הוא מסביר הכל. הוא אומר למשל, הביקור של סאדאת בכנסת ב-1977 יותר גרוע מהצהרת בלפור. כי הצהרת בלפור זאת הצהרה חיצונית שמכירה בעם היהודי, והנה בא המנהיג של המדינה הערבית החשובה ביותר, ומעל הכנסת מכיר במדינת ישראל. לכן זה יותר גרוע, הוא צודק. כמה ישראלים קראו את הדבר הזה, כמה ישראלים שאחרי זה ילכו כמו שוטים, כמו עיוורים, כמו סומים בערובה אחרי ההבלים של אוסלו, כן? שמעתי לא מזמן... אבל כל אוקיי, העניין הוא... אז מהבחינה הזאת אני עונה לשאלה שלך, צריך להגיד את זה באומץ, וצריך להגיד את זה בכאב, צריך להגיד את זה בהגינות, מבחינת הפילוסופיה העקרונית, אין שום הבדל ולו כזית, ולו כזרת בין סינואר לאיימן עודה. נקודה. עכשיו, מה עושה כל אחד עם התובנה הזאת שלו, לגבי העם יהודי ולגבי זכות הקיומו והריבונות שלו בארץ ישראל? איימן עודה משתמש בכלים של הדמוקרטיה הישראלית בשביל לפגוע בה מבפנים, כן? וסינואר עושה את זה בכלים אחרים. איך אמר קלאוזוויץ? המלחמה איננה על המשך המדיניות באמצעים אחרים. מה שמעניין אותי במסגרת מה זה, העיסוק שלי כהיסטוריון, זה לא, אני לא מתווכח אם יותר חשוב הסבים או חשוב התמונה הכללית, הוויכוח שלך עם גלבר, אלא מה, איך הדבר הזה עוזר לי לפענח, מה המטרות של הכוחות והגורמים שפועלים בתוך הזירה הזאת, אוקיי? אז מהבחינה הזאת, עכשיו, אם אפשר להתקדם הלאה, אני אשמח. אני רוצה להגיע תתקדם, ל-194, מצוין. תתקדם. עכשיו בואו נדבר רגע על, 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 על היווצרות בעיית הפליטים, אוקיי? קודם כל, דבר אחד מעניין, שהוא גם כן משליך על ה... הוא קשור גם לסיפור היהודי. זה טבעו של אדם, טבעו של עולם. מעט אנשים יודעים לפענח מתוך סיטואציה עכשווית, כיצד הדברים יכולים להשתנות, כמו שאתה אוהב לומר, הכל זורם והכל נמצא תחת שינוי, אבל רוב האנשים, וזה כולל כמובן את עבדך הנאמן, אני לא שונה מהבחינה הזאת מהבני אדם הנורמליים, אני חלילה לא מתיימר להגיד שאני שונה, רוב האנשים מנתחים את הסיטואציה העכשווית על פי מה שהם מכירים מהעבר. ולכן ב-48, כמו שהיהודים בכנרת מחזקים את הגדר שפונה לכיוון מערב, כי הם זוכרים את האירועים שהיו ב-36-39, דבר דומה קורה להרבה מאוד ערבים, עוד לפני הצעת החלוקה. עוד לפני קבלת הצעת החלוקה כבר מתחילה יציאה של אלפי ערבים מארץ ישראל. בלי שום קשר לא לטיהור אתני ולא לעליונות יהודית. אין עליונות יהודית, אתה אמרת את זה מצוין.
באפריל 48 ארצות הברית מציעה לסגת מתוכנית החלוקה, כי הם מפחדים שהם יצטרכו לשלוח לפה צבא, כן, בזמן שהם נמצאים במשבר החמור שלהם שם בברלין. במשבר חמור, אז הם צריכים עכשיו, ג'ורג' מרשל, שר הביטחון האמריקאי, אומר, אני צריך גם את הצבא הזה. שר החוץ, שר החוץ. שר החוץ, נכון. אז הוא צריך לשלוח להציל את היהודים שהם הסתבכו שם בעניין הזה, אז בואו נעשה משטר נאמנות. כן, אז ברור, אז כל הטענה הזאת של אילן פאפים, כן, שהכובשנות הציונית, הכובשנות הציונית, אתה מבין, עם שמסכים, התנועה הלאומית שמסכימה לתוכנית חלוקה ב-37 של 4,000 קילומטר מרובע, זה האקספנסיוניזם הציוני, האימפריאליזם, ככה כתוב באמנה הפלסטינית, הציונות היא אימפריאליזם, כי עברנו מ-4,000 ל-28,000 קילומטר, כמה קילומטר מרובע יש למדינות ערב ביחד, פשוט מגוחך, אוקיי? אז האקספנסיוניזם לא קיים. באוקטובר 47 ובספטמבר 47, כשהערבים מתחילים לעזוב את הארץ. ועמד על כך היסטוריון חשוב, שאני מאוד מאוד מעריך, יובל ארנון אוחנה, שבין השאר כתב ספר חשוב מאוד על המופתי. הוא אומר, תראו דבר מעניין, מההר, ערבים פלסטינים של ההר כמעט ולא עזבו. לעומת זאת, פלסטינים של החוף עזבו גם עזבו. למה עזבו? מכיוון שבמילא הגיעו לשם לא מזמן. חלקם לפני דור וחצי, חלקם לפני שלושה דורות, חלקם לפני שבועיים. איך אנחנו יודעים את זה? שבהגדרות של אונרא, עוד ארגון מתואב, שהוא ביטוי מובהק של גזענות של האום, מכיוון שהוא קיים לצידו של ארגון אחר שעוסק בפליטים, אז האום, כן, בשבטו כארגון אוניברסלי, דואג לפליטים בסודן או בגואטמלה, באמצעות ה-United Nations High Commission for Refugees, אבל כשמדובר על פלסטינים, הוא מקים את האונרא, כן? אז בהגדרות של האונרא כתוב שפליט הוא מי שהיה שנתיים בארץ. אז איך זה מסתדר עם זה שהפלסטינים מספרים על עצמם שהם 9,000 שנה פה? זה מה שאומר המופתי הנוכחי של ירושלים. הוא אמר את זה, אמרתי את זה כבר באחד הפרקים הקודמים. 9,000 שנה העם הפלסטיני קיים, אבל הנה, בהגדרות של אונרא, פליט הוא מי שנמצא פה שנתיים. למה? רבקה רוסק, כן, עוד חוקרת שעסקה בנושא הזה, הראתה. בתקופת המנדט הגיעו לארץ לפחות 300,000 ערבים מהסביבה. למה הם הגיעו? מאגרי עבודה. האם הבריטים ספרו אותם תחת הקשקוש שהם המציאו של כושר הקליטה הכלכלי של הארץ? בוודאי שלא, אפרופו גזענות. כן? כושר הקליטה הכלכלי של הארץ חל רק על יהודים מפולין שמביאים איתם קומקום ו-20 לירות סטרלינג. הוא לא חל על ערבי שבא פה לעבוד בחיפה ולהתיישב ביפו, וכמו שהראה חוקר אחר מהאוניברסיטה העברית, שכחתי את שמו, אני מתנצל, הראה את זה באמצעות מפה שראיתי באוניברסיטה העברית בהר הצופים. מפה, אף אחד לא, זה צוד כותרת ראשית בוויינט. אני מדבר איתך לפני 15 שנה. כן? מפה שמראה, הכותרת שלה, התיישבות ערבית בין 1880 ל-1947, 200 כפרים חדשים שנבנו בתקופה הזאת, תנחש לצד מה הפריסה הגיאוגרפית שלהם, צדקת במקביל לעין ההתיישבותי של הציונות. זאת אומרת שהציונות, בניגוד גמור לטוענים נגדה, לא רק שהיא לא מביאה נישול וניצול וכל השקרים המתואבים, אלא להפך, היא גורמת לאותם ערבים לבוא לארץ ישראל, שיהיו בריאים. אם לא הייתה בעיה פוליטית, על הכיפק יש מקום לכולם. איך אמר איזה מנובל אחד, עוד איזה סוציאליסט מאנגליה, סידני ווב, אין ב-1930, אין מקום בארץ ישראל להכניס אפילו סיכה או חתול, לא זוכר מה הוא אמר, סיכה או חתול, ב-1930 שיש פה בקושי מיליון תושבים. היום יש 15 מיליון חיים כולם, לא רוצה להגיד באושר או באושר, כי יש מלחמה, אבל הפוטנציאל, כן, של ארץ ישראל עדיין לא מנוצל. אני ניתחתי את זה בספר הזה שכתבתי, ואין לי כוח להיכנס עכשיו לניתוח הזה, שמבוסס על נתונים, של מבוססים בין השאר על דוחות של האנגלים, הם בעצמם ידעו בשנות ה-30 על השקר שהם מפיצים על כושר הקליטה הכלכלי של הארץ. אז הנה, מתחילה מתיפות, ב-47, מגיעה ועדת חקירה, הערבים בארץ ישראל מבינים שמשהו רע הולך לקרות, הם עושים מה שעשו ב-37-38, עוזבים את הארץ, עד שירגעו העניינים, ואז הם יחזרו. בתוך הפליטים של חיפה, תמיד מציגים את זה, חיפה ביום אחד, הונו כל ערבי חיפה, איזה קשקוש, שקר מתואב. יותר מחצי מערבי חיפה, עזבו את חיפה הרבה לפני הקרב של אפריל 48, הרבה לפני, עזבו, בושם באום עזבו.
עכשיו, אם הם חשבו שהם חוזרים לארץ, כמו שקרה ב-39, הרי זה מה שקרה במאורעות של 36-39, החוסיינים רצחו את הנששיבים, או לא משנה, כל מי שנחשד בשיתוף פעולה, לא חלילה עם הציונות, לא צריך להגזים, כן, אין אף נששיבי שהיה בעד הציונות, גם מוסא אל-עלמי המפורסם, המתון שבנה חווה שם ביריחו, לחנך את הנערים, ללמוד מהציונים, וחוזרים חקלאות, גם הוא אמר, אני בעד אוטונומיה של יהודים סביב תל אביב, מדינת תל אביב, הוא כבר הקים את מדינת תל אביב בשנות ה-30, אז אין אף ערבי מתון שהוא בעד איזושהי גרסה של אפילו מינימליזם אנטי-ציוני, כמו של, איך קוראים לו, של מגנס. לכן, הרצח שעשו החוסיינים כנגד המתונים במרכאות, זה מתונים במובן הזה שהם היו נגד אלימות. אז רצחו אותם, אז אלו שעוד לא רצחו, ברחו ללבנון ולסוריה ומי יודע לאן, לגדה המערבית. ואז שנגמרה המלחמה, אחרי שהבריטים טבחו כפרים שלמים באמצעות מכונות ירייה שהעמידו לגבעות בשביל לדכא את הכנופיות, אז חזרו הביתה. אז אותם ערבים שעוזבים את ירושלים בהמוניהם כבר באוקטובר וביולי וגם בדצמבר 47, חושבים שיחזרו הביתה. והם לא חזרו הביתה, למה? כי קמה מדינה שהתפקיד שלה זה לקלוט את היהודים, שחלקם גורשו על ידי מדינות ערב, שאמרו עליהם שהם לא קשורים לעם היהודי, שזאת המצאה ציונית. אבל למרות שהציונים המציאו את העם היהודי שלא קיים, הנה הממשלות בצפון אפריקה פגעו בזכויות של היהודים, אני לא מדבר על עיראק, שזה סיפור ידוע, וכמובן בתימן וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? אז הנה יש לנו את הסיפור הזה. קודם כל אני אסכם פה את עיקרי הטיעון. לפחות חצי מהמספר של הפליטים, שזה נושא בפני עצמו, כן? זה גם חלק מהמכבסה הזאת, כן? ג'ואן פיטרס כתבה 343,000. בני מוריס מציע את המספר 565,000. הערבים כמובן מגיעים ל-700,000, כי אם רק יוסיפו עוד 0.1, אז יהפוך ל-7 מיליון, שזה מיליון אחד יותר מה-6 מיליון של היהודים. כל המשחקי מספרים האלה, למה זה שייך ואת מי זה מעניין? זאת אומרת, כשאתה מסתכל על זה, אתה אומר, מה זה בכלל חשוב? אבל נגיד, 500,000, 600,000, מה זה משנה? אוקיי, זה בסדר? אם זה היה 200,000, זה בסדר? השאלה, מה למדנו כמונותאיסטים? מה כל הרעיון המונותאיסטי? הוא מאוד פשוט. לחפש את סיבת הסיבות. זה הרעיון. ילד חושב שהמקדחה עושה חור, כי אבא לוחץ על ההדק של המקדחה. אבל אבא יודע שכשהוא לוחץ על ההדק, הוא מאפשר לחשמל שמגיע מהקירות, שמגיע מהעמוד בחצר, שמגיע מחדרה, שמבוסס על פחם, שמגיע מבלגיה, ואז המקדח עושה חור. זה סיבת הסיבות. מה סיבת הסיבות להיווצרותה של בעיית הפליטים הפלסטינית? יש איזו תשובה שכל אחד אמור לדעת אותה. סירובם של ערבים לקיומם של ריבונות יהודית אפילו במילימטר של ארץ ישראל. נקודה. ואז אם זה 200,000 או 400,000 או 600,000, מה זה בכלל חשוב? אבל אם כבר רוצים עובדות, אלו עובדות. רוב, לפחות חצי מהערבים שהופכים להיות יותר מאוחר פליטים, עוזבים את הארץ עוד לפני שהיהודים אוספים את עצמם, עוד לפני שאת הבן כאילו הולך ומספר לגלילי סיפורים, עוד לפני שבן גוריון מבין שצריך לשנות את הכיוון ולעשות פביאניזם בדרך לירושלים, עוד לפני ההכרזה על המדינה, עוד לפני כל הסיפור הזה. אוקיי, עכשיו אפשר להוסיף את מה שאנחנו יודעים, שהיו מקומות שבהם גירשו באלימות, והיו מקומות שהיו טבח, והכל בסדר, זאת אומרת, הכל לא בסדר. מה לעשות? ברגע שיש מלחמה, ככה נראית מלחמה. מי שלא מבין את זה, מי מבין את זה, מי אמור להבין את זה הכי טוב, אם לא הערבים? שהם, כל ההיסטוריה שלהם זה היסטוריה של אלימות, ושל רצח, ושל עוינות, ושל חוסר סובלנות. צריך לקרוא, אפרופו דברים שנכתבים בעברית. יש חוקרת נהדרת בשם היסטוריונית, בשם אופרה בנג'ו. העיסוק שלה זה לבדוק את היחס למיעוטים בעולם הערבי. לא עזוב את היהודים. בוא נוציא את היהודים מהמשוואה. היחס למיעוטים. מה לעשות שרוב העולם הערבי הוא סוני ערבי, ויש בו בלי סוף מיעוטים. עשרות מיעוטים. הקופטים במצרים. הם נתנו למצרים את השם. איג'יפט. כמה הקופטים היו לפני 1,700 שנה במצרים? 100%. כמה יש היום? אולי 5%. אז מאיפה זה? אז זה, אם רוצים לדבר על מוסר ועל צדק וכן הלאה וכן הלאה, אלו השאלות שצריך לעסוק בהן, ולא כמה פליטים היו, ואם השומר הצעיר היו יותר צדיקים או פחות צדיקים, וכן הלאה וכן הלאה. כל הדבר הזה הוא פשוט הפך להיות בעיניי למשהו מאוס, והגיע הזמן לומר אותו, כן? והנה אני אומר אותו, ואני שמח שאתה נותן לי את
את ההזדמנות. עכשיו תאיר מה שאתה רוצה להעיר, כי יש לי עוד דבר אחד לומר, שני דברים בעצם. אחד, להזכיר איזה זיכרונות של ג'וש פלמון, שזה בטוח שם שאתה מכיר. מה זה מכיר? ראיינתי אותו כמה פעמים. נו, ברור, אני לא, זו צורה להגיד שאני, אין פה בכלל שאלה. ודבר נוסף שאני רוצה להגיד זה על החלטה 194, רגע אחד להעיר לגבי הכמה הערות. לא רק שראיינתי אותו, אלא הבעל של ביתו היה איתי יחד בפלוגה בצנחנים. נו, אתה תראה, זה אצלך, בסוף ההיסטוריה אצלך זה לא רק הסבים וקוונטים, בסוף אתה מכיר את כולם, מה שנקרא, מהמסטינג. זה דבר, נו, טוב, זה דבר שאני לא, אני פשוט נולדתי אחריך, אז לא זכיתי. לא בגלל זה, בגלל שאני מגיל מאוד צעיר התחלתי לתחקר. יש כאלה שחוקרים, נגיד מגיל 30, מגיל 25, נכון, נכון. מגיל זה, אני התחלתי לחקור באופן יסודי מגיל 14, וכל פעם זה התגבר והתגבר, ואנשים היו מוכנים להיפגש. עכשיו, אל תשכח עוד דבר אחד, שלמה היו מוכנים להיפגש איתי? בין היתר כי אני מהאליטות. זאת אומרת, אם רחל המשוררת היא דודה שלי, ואם אני הייתי בצנחנים בשנות ה-50, כשלא היה עוד סיירת מטכ"ל, ו-890 זה בעצם סיירת מטכ"ל, כן. אז אני אדם שמגיע לו הכל, וכל נכון. מה שרציתי זה לראיין אנשים ולקבל מסמכים. זה הדבר היחיד שרציתי. היום אני מבין שהייתי טמבל או הייתי תמים, יכולתי לקבל הרבה יותר. כי הם היו מוכנים לתת לי. רגע, אז למה לא לקחת? כי לא היה לך מקום במחסן? לא, לא, שמע, שמע. לפחות סיפור אחד. אריק שרון ביקש ממני לנסוע לארצות הברית ולתת עדות בבית המשפט בארצות הברית במשפטו נגד הטיים מגזין. כן. למה, מי, מו, לא ניכנס לזה. זה סיפור, לא סיפור ארוך, אבל זה סיפור. אז היה לי תנאי, ואני לא מכיר בן אדם שהיה לו תנאי מהסוג שלי. כי שמה, זה דבר מקצועי, לתת עדות, נגיד אתה פונים למישהו שיהיה עד מומחה מטעם ההגנה או מטעם התביעה. עד מומחה מגיע לו כסף. התנאי היחיד שהיה לי, שהוא לא ישלם לי גרוש. למה לא ישלם לי גרוש? כי אם אני אקבל מארי כסף, אז זה כאילו אני משרת אותו, ואני עצמאי, אני לא משרת את אריק שרון. ואריק שרון הוא במובן מסוים הסמל לא נגד הימין. הימין זה קשקוש, הוא הסמל נגד הפלמ"ח, כי הוא לא פלמ"חניק, אבל הוא גנב מהפלמ"חניקים את התהילה. את זה צריך ממש להבין, את האפשר להגיד הפסיכוסוציולוגיה של הלוחמים במלחמת העצמאות ואחריה. אז הם כאילו מי יודע מה, פתאום הופיע איזה אחד מחטיבת אלכסנדרוני שלא נלחמה, נניח ככה הם אמרו, וכשנלחמה הייתה גרוע מאוד, איזה מאפל, לא ממושב, ממושבה, מכפר מלל, ופתאום הוא הגיבור הגדול. אז, ואז כמובן הם דחקו אותו, תשמע, אריק שרון, בניגוד לכולם, כשהוא היה בצבא בשנות ה-50, היה לו כרטיס מפלגה, לא של חירות, של מפאי, אבל הם עשו אותו לימני קיצוני, ובמובן מסוים הוא באמת עבר ימינה. אבל אני צריך להגיד לזכותו שהרבה לפניו בן גוריון עבר ימינה. אפילו כתב את זה ממעמד לעם. נו, מעמד זה שמאל, סוציאליזם, ועם זה נציונליזם. אז בן גוריון הפך להיות נציונליסט, ואת זה מסתירים, אבל לא אני. טוב, אז זה כבר דיברנו וכבר העירו לי שאתה ואני נכנסים יותר מדי לבירור מושגי של שמאל, ימין וכל הדבר הזה, ואמרו לי, אל תיכנס לפינות האלו. אז אני... למה לא הפינות? עזוב, לא, המצפון שלי שקט, כי כבר דיברנו על זה. אני כבר אמרתי לך אבל למה לא להיכנס? כל הסיפור של הקפלניסטים נגד הביביסטים כן, זה שמאל בסדר. וימין. כן, אבל אני חושב שבסדר, נו, אני לא, כן, זה שמאל וימין, אבל זה לא אותו שמאל וימין כמו שאתה מדבר על זה בשנות ה-50, בן גוריון, הכל וכנה. זורם, הכל משתנה. הכל זורם, נכון, ולכן צריך לדייק. בעניין הזה, אני חושב שמה שאתה דורש, פה אני תפסתי אותך על חם. הנה, תראה איך אני משתמש
אתה מכיר נועל מעצר חשוד אמריקאי, כן? כל מה שאתה אומר ישמש כנגדך. דבר. בדיוק כמו בדיוק כמו שאתה אומר לגלבר, אני לא יודע בדיוק מה, אבל לא משנה. אני יכול לנחש מה הכוונה. שהוא אומר לך, אתה מתעסק בעשבים ואני מתעסק בדברים הגדולים, אז ואתה אומר, לא, לא, צריך להתעסק בדברים בעשבים, מכיוון ששם לפעמים נמצאת האמת לא, או ה... הוא מתעסק במסמכים, ובמסמכים הבנתי, הבנתי. אין עשבים במסמכים. הבנתי, הבנתי, אוקיי, אז זה ויכוח אחר, לא, אז התכוונתי לומר שהתביעה שלך המקצועית לרדת לשורש העניין, ואם זה אומר להתעסק בפיצ'יפקס, במרכאות כפולות ומכופלות, הדבר הזה הוא חל גם על הטענה הכללית שלך, כשאתה מדבר במונחים של שמאל וימין, ומכניס את, באותה נשימה, את שרון, בן גוריון, וקפלניסטים וביבי. זאת אומרת, אני אומר, צריך לעשות פה הבחנות משנה ולעשות רזולוציות ולראות מה בדיוק העניין. בוודאי, וזהו, בוודאי, זה לזה. עכשיו, אבל... מכיוון לא, לא, שעשינו לא, את זה... לא, עכשיו אני אתן כן. את המקרו הגלבריאני. אנשי אבל תזכור שזמננו הולך לא, ואוזל. בדקה אחת. אוקיי. אנשי העלייה השנייה, לרבות דודתי רחל המשוערת, הניחו פה את התשתית. והתשתית הזאת היא הייתה התשתית, נקרא לזה הסוציאליסטית. והיא קיימת, התשתית הזאת קיימת עד היום. אבל היא בעצמה עברה שינויים רבים. היא עברה שינויים רבים והיא השתנתה, כי בין היתר היא הושפעה גם מהסיטואציה וגם מהוויכוח. כמו שאמר הגל, שיש תזה ואנטיתזה, יש סינתזה. כולם מושפעים מכולם. אבל עדיין מה שאנשי העלייה השנייה, המשיחיות של אנשי העלייה השנייה, של נשנה את אופי האדם ואת אופי החברה, המשיחיות הזאת שלהם נקרא לזה המרקסיסטית, אבל מרקס בכל זאת רצה שקודם כל הפרולטריון ישתלט ויעשה דיקטטורה. אז בלי המלחמה של הפרולטריון נגיע לגן העדן. הם חשבו להגיע לגן העדן, ושים לב מי הם המשיחיים. נוער הגבעות לא מדברים על גן עדן, הם אומרים קרקע, אנחנו רוצים קרקע. קוראים להם משיחיים. החבר'ה האלה באו ואמרו, פה יהיה אדם חדש, חברה חדשה, שוויון, לא תהיינה מלחמות, והערבים רק יהיו מאושרים, והם לא המשיחיים, הם, אם אפשר לומר, הריאליים. טוב, בוא תמשיך. טוב, תראה, אני גם על זה, אני אגיד לך שמרגע הראשון, האנשי העלייה השנייה היו בעלי תפיסות לאומיות מובהקות, הרי בדיוק על זה כנגדם יצאו הבונדיסטים שתקפו אותם, וכמובן כל היהודים שהסתופפו תחת כנפיו של הבולשביזם. לכן אני חושב שאתה עושה פה עוול, זה שהם רצו לתקן חברה, גם הרב קוק רצה לתקן את היהודים, גם קלישר, כן, הלך ליפו, מכיוון שהוא ראה בירושלים, אמר, זה אי אפשר, בלתי נסבל החברה החרדית, מדבר על קלישר. קלישר הוא דוס, לא תחלילה תפליל אותו, כמו המשוררת רחל, או כמו יש גורדון. יש לי תשובה, אבל אוקיי? לא... רגע, רגע, אבל, כן, בסדר, אז לא, תראה, פה צריך להעמיד דברים על דיוקם, מכיוון שאתה מבין, כמו ש... הרי בהמשך למה שאמרתי קודם, הזוהמה המחקרית מהסוג ש... השליחו פה לתוך המים יצרני ביוב מסוגו של פאפה, היא חוללה השפעה תודעתית. עכשיו, אני לא אומר שמה שאתה אומר זה זוהמה, מה שאני מתכוון לומר זה שהואיל ואני לא יכול לסמוך על זה שיקשיב לך כרגע, שהוא מבין את מה שאני מבין, לכן אני חייב להגיב, מכיוון שבלהגיד לך, הרי לא עזור כלום, הפועל הצעיר בוודאי הם לאומיים מובהקים, הם לא מרקסיסטים, אוקיי? ופועלי ציון גם כן, מה לעשות? מהרגע הראשון. ולכן לתאר אותם כמרקסיסטים, הדבר הזה הוא מוטעה מן היסוד. עכשיו, גם ז'בוטינסקי רצה לתקן את היהודי. רצה להפוך את הפירמידה, לא במונחים האלו, אבל ליצור פה חברה אחרת. זאת אומרת, העניין של תיקון האדם, צריך גם הוא עניין של מינון. לכן צריך להיזהר, חכמים ייזהרו בדבריכם, מכיוון שהצורה שאתה מציג את הדברים, מזכירה לי את הצורה שמציגים את הדברים ברשתות חברתיות בימינו, ממה שנקרא הימין העמוק, אתר מידה וכל מיני הוגי דעות, שאת חלקם אני מאוד מעריך, אבל הם מציירים
תמונה מעוותת לחלוטין של ראשית הציונות. אני חושב שאתה בתור היסטוריון רציני לא צריך לתת לזה יד, אבל בוא נמשיך. נשאיר את זה פתוח, אנחנו מדי פעם חוזרים לזה, אני אומר, רוצה בפרק... להסב את תשומת לבך. ובכל זאת לא מצליחים להתקדם. בוא, עזוב, להסב את תהיה... תשומת לבך תהיה... שהיטלר טוב. למשל, טוב, נו, אבל... גם היה גם סוציאליסט וגם... בסדר, אבל זה כבר סיפור אחר לגמרי. מה שהיטלר עושה זה מניפולציה למושגים, זה מה שנקרא הונאת הציבור. בדיוק כמו שמזרח אירופה, אתה רואה, אתה מכריח אותי להתייחס, מה לעשות? כי אז יחשבו, אם אני הסכמתי, לא הגבתי, אז יש את האומר שהיטלר היה נציונל סוציאליסט וגם בן גוריון, אז עכשיו אני מכיר אנשים שאומרים לבן גוריון שהיה נאצי, ותומך בנאצים, זה חוג אורנים, אוקיי? אז לכן אני לא יכול להבליג, אז אני אגיד לך שמה שהיטלר עושה לנציונל ולסוציאליזם, זה בדיוק מה שאחר כך מזרח גרמניה, או פולין, או רומניה, יעשו למושג דמוקרטיה, שמקראו לזה דמוקרטיה עממית. אתה הרי יודע שצפון קוריאה בימינו מוגדרת כרפובליקה. אתה יודע שנאצר בתקופה של מצרים זה היה רפובליקה. מה בין זה לבין הרפובליקה האמריקנית, או לרפובליקה הצרפתית, לרפובליקה הארגנטינאית? כלום ושום דבר, חוץ מזה שמשתמשים במילה, בשביל לרמות, לעשות הונאה ציבורית בקנה מידה רחב. לכן, אני אומר שוב פעם, אם תרצה פעם, אני אשמח, אתה רוצה שהמפגש השישי נפסיק לדבר על הפלסטינים ונדבר אך ורק על הפילוסופיה המדינית בואנה, הזאת, לא אני בשישי. אשמח. רגע, היום אנחנו גומרים את כל העניין של הסכסוך, אני מנסה... הרי עניין הפלסטיני מגיע עד היום, יש עוד 70 נו, שנה. אז אני... בסדר, אבל אתה כבר, תראה, אבל המפגש אתה כבר, השישי, אבל אתה כבר רבע שעה, אבל אתה כבר רבע שעה מחזיק אותי עם ענייני סוציאליזם, מעמדי וכן הלאה וכן הלאה, ואני לא יכול, מה לעשות, המצפון המקצועי טוב, שלי בוא וגם נמשיך עם וגם הפלסטינים. האזרחי לא מאפשר לי שלא להגיב על זה בזמן אמיתי. סליחה שהפרעתי. ולא, לא הפרעת, אבל אני אומר שאם אתה כבר תיקח בחשבון, אם אתה נכנס לפינה הזאת, תיקח בחשבון שאנחנו אומרים, תהיה תשובה ציונית הולמת. אני ממש אני לא שבטי ואני לא מעריץ של אף אחד, ולא מחויב לאף אחד, וכמו שאמרת יפה על אריק שרון, שאתה לא רוצה ממנו כסף, כדי שלא יזהו אותך אנשים שמזהים הכל לפי הצבעים, ולפי שבט, ומאיזה, אם אתה מהמאוחד או מהייחוד, ואני לא מעניין אותי, אני יהודי, הפגם האישיותי, הציבורי היחידי שלי, זה שאני יהודי ציוני. זה הכל, זה המחויבות שלי. לכן, אני, כל השאר נתון למסע ומתן. בואו אבל, נחזור לפלסטינים. עכשיו, בואו נחזור לפלסטינים. עכשיו תראה, מה רציתי לומר? ג'וש פלמון, בזיכרונות שהוא משאיר אחריו, כמובן, בערוב ימיו, הוא מתראיין למכון, איך קוראים לזה, להיסטוריה שבעל פה של אוניברסיטה העברית, נותן רעיון מקיף, וכמובן מציג הרבה מאוד עניינים שהוא היה מעורב בהם, נושא מרתק, באמת איש יוצא מהכלל, אבל הוא בין השאר מתייחס לסיפור הזה של הגירוש. הוא אומר דבר הפוך, הוא אומר עד שלב מסוים הייתה להנהגה המדינית, בן גוריון ויועציו, והוא היה אחד מהיועצים הבכירים של בן גוריון, ושרת ואחרים, היה להם אינטרס לגרום לכך שהערבים יישארו. מאיזה סיבה? אחת הסיבות היה שהם חששו שהעזיבה של הערבים תמוטט את אספקת המזון, את שרשרת המזון בארץ ישראל, מכיוון שלא היו אנשים, דבר על שלבים מסוימים של המלחמה כמובן, זה אחר כך הדברים משתנים, אוקיי? אז מבחינה הזאת, העדות של פלמון מציגה באור, מה שנקרא, נגוהות, את הטענות הללו של הגירוש מראש, שהוא נובע מהאקספנסיוניזם הציוני. בין השאר גם פלמון מזכיר מגעים שהיו לו דמות מרתקת בפני עצמה, שהיא גם כן משליחה על כל הסבך הזה שנקרא הפוליטיקה הפלסטינית, איש שלימים נהיה שופט במחוזי בנצרת, כמובן התכוון למוחמד נימר אלוארי, כן, שהוא היה ב-1945, הוא הקים את הפלוגות האלו של הנג'אדה, הוא גם כן ניסה כמו אל עלמי, מצד שני של המתרס, כי אל עלמי היה יותר מקורב לחוסיינים, מבחינה משפחתית לפחות, לא מבחינה מעמדית אולי, אבל מבחינה משפחתית, אז הוארי מקים את הנג'אדה מתוך איזשהו סוג של חיקוי של תנועות הנוער של הציונים, והוא מהר מאוד נהיה, בזכות ההצלחה שלו הוא נהיה דמות מוכרת ברחוב הערבי, ובתוך הכאוס שנוצר של הרי מי שמייצג את הערבים ב-48-47, יש מצד אחד ועד ערבי עליון, מצד שני יש את הליגה הערבית,
החוסני, המופתי עצמו, הוא אסור לו להיכנס לארץ ישראל, הוא מושך בחוטים. יש פה כאוס אחד גדול שהשורה התחתונה שלו היא כזאת, שגם כשהוא הר יותר מאוחר, ב-49, כשמתקיימות השיחות בלוזן, כן, שיחות הפיוס, שהן קשורות לדבר האחרון שאני אדבר עליו, שזה החלטה 194, אז הוארי פונה, זה מעיד פלמון, פונה ישירות לצד הישראלי, בתוך כוונה לחתום על איזשהו הסכם, ולהגיע לאיזשהם הבנות. הדבר הזה לא רק שלא עולה יפה, הערבים כמובן שומעים על זה, וגורמים לו לנטוש את העניין, הוא צריך לברוח על נפשו, יותר מאוחר הוא יחזור לארץ, ויסלחו לו על מעורבותו בנג'דה, כמובן זה פרק לוחמני נגד היהודים, הוא חוזר לנצרת, מתיישב בנצרת, והופך להיות, הוא עורך דין במקצוע, הופך להיות שופט, וזאת פרשה מעניינת בפני עצמה. מה אני רוצה לספר באמצעותה, הזכרתי אותו, והזכרתי את אל אלמי, אמרתי בערך בתחילת דבריי, שכשמי שרוצה, ויש כאלו, אנחנו יודעים בדיוק מי, למי הכוונה, שמי שרוצה לבחור לו בפינצטה את המנהיג הערבי המתון שאפשר איתו היה לעשות איזשהו גשפט, אז הוא ימצא אותו, ואז אין שום בעיה להוכיח שככה ואחרת, ואם הצד היהודי היה עושה ככה וככה וככה, אז כמובן שהוא היה מקבל תמיכה מהרחוב הערבי, ואז היה שלום, וכמובן שהאינטרס על פי אותה תזה לבן גוריון לפגוע באנשים מתונים, כל הדבר הזה הוא מתעלם מהמציאות הסבוכה של הפוליטיקה הערבית, שבנקודת מבט נקרא לזה אובייקטיבית, מרוחקת, נגיד שאני יפני או אוסטרלי או לא משנה מה, אני אומר, אני מסתכל על הסיפור הגדול ואני אומר, הנה יש לנו פה צד יהודי, שעם כל ההתקוטטויות שהשיא שלהם יבוא בפרשת אלטלנה, בסך הכל מדובר על ציבור שהוא בסך הכל מאורגן. עם איזושהי יכולת להבחין בין עיקר לבין תפל, להתגייס למשימה, עם כל ההסתייגויות שאני בטוח שיש לך ועלו בשירים, כמו ים משלטי בתל אביב עכשיו קולנוע ובחורות בשלל צבעים, ואנחנו פה יושבים בלי נוע ומחבקים את הרובים, אז יורם קניו כתב על זה נדמה לי בסיפור על שלום ציון הגדולה, על הפער הזה בין אלו שלוחמים ואלו שמנהנים בתל אביב, ויותר מאוחר חנוך ברטוב יכתוב על זה, הוא פלמחניק שכתב הרבה מאוד על הסיפורים האלו, אבל בסך הכל במבט מתבונן הגון, יש לנו פה סיפור של ציבור מאורגן, די נחוש, שהולך פחות או יותר אחרי הנהגה מלוכדת, ומצד שני ציבור לחלוטין בבורדק עם הנהגה שעסוקה יותר בהתקוטטויות פנימיות, והדבר הזה מסביר יותר מכל דבר אחר את ההתפוררות של החברה הפלסטינית הרבה לפני שמתחילה המלחמה, אני לא מדבר על המלחמה של מאי, אני מדבר על המלחמה של דצמבר 47', וככל שעובר הזמן, כמובן, העמדות הסותרות הללו, שחלק אומרים תצאו, חלק אומרים תישארו. יש אפילו, באחד מהמקומות מצאתי התבטאות של אחד אותם מנהיגים ערבים שאחר כך נזכרים בדברים בשנות ה-50, ואומרים שהיה אינטרס לפלסטינים. אתה הזכרת קודם את המתנדבים שהגיעו ארצה לפני 14 במאי, מדובר על כמה אלפים שהגיעו באחים המוסלמים, או הצבא של קאוגג'י, 6,000, 7,000, נקרא לזה לוחמים, קצת יותר מיומנים, עם קצת יותר ציוד, ובאיזשהו שלב רואים הפלסטינים בארץ שהזרם הזה של המתנדבים דואך, מסיבות מובנות, כי בהתחלה יש התלהבות ואחר כך אולי פחות, כי ההישגים הם לא מספיק מרשימים, ואז אומרים, אם יגיעו עשרות או מאות אלפי פליטים למדינות ערב, אז הזעזוע הציבורי במדינות ערב יהיה כזה, שלא תהיה ברירה לממשלות, אלא לגייס את כל כוחם בשביל למגר את היישוב היהודי. כלומר, יש פה סבך אחד גדול שהדרך לצאת ממנו באמצעות איזושהי נוסחה פשוטה היא כמובן בלתי אפשרית, והסיפור, שורש הדברים, כמו שאמרתי קודם על המקטח, או על הרעיון המרכזי של המונותאיזם, לחפש את סיבת הסיבות, סיבת הסיבות פשוטה לחלוטין, והיא נאמרה, חזור ואמור לאורך שנות ה-20 ושנות ה-30, והיא נאמרת עד היום על ידי איימן עודאים והכותבים של מסמכי החזון וסינואר, טוב, אסמאעיל הנייה כבר יכול פחות לדבר, אבל הוא שיר אחריו בכתובים, וערפאת ואבו מאזן ומי שאתה רק לא רוצה, עמדה פשוטה, אין ליהודים חזקה על ארץ ישראל, אין שום סיבה לעשות איתם פשרה, יש לנו זמן, בסופו של דבר היהודים יצאו מפה, כמו שגירשנו את הצלבנים. ובעניין הזה אני אסיים ב...
החלטה 194. מה זה החלטה 194? התקבלה על ידי עצרת האומות המאוחדות של האום, מתוך כוונה הפוכה. תוך כוונה הפוכה לתפיסה הערבית שיש לנו זמן. האום אמר, אין לנו זמן. האום האמין, 48, שניתן להגיע לפשרות, ניתן להגיע לסיום סכסוך, ולכן הוא קיבל את החלטה 194, שהיא החלטת עצרת, שבפעם ה-7,000 צריך להזכיר לציבור שהיא החלטה שאיננה מחייבת, אלא היא המלצה, שתלויה ברצון הטוב, במקרה שלנו ברצון הרע, של לפחות צד אחד במשוואה הזאת, זה הצד הערבי, והצד הערבי בלבד, אין מה לעשות, אלו החיים, אלו העובדות, כל כמה שיש להם תפקיד בסיפור של ההיסטוריה, לעובדות. ובכן, החלטה 194 כוללת בתוכה 15 סעיפים. סעיף 11 עוסק בפליטים, לא כתוב שם פליטים ערבים, אלא פליטים בכלל. צריך לזכור שבזמן מלחמת השחרור היו 65,000 פליטים יהודים שנאלצו לעזוב את אזורי התפר, כמו שאמרת, המלחמה מתחלה בערים המעורבות, ודוגמה אחרת זה כמובן שהזכרתי, ניצנים, מבצע תינוק, דודה שלי, פליטת מלחמה, 9 חודשים מסתובבת בארץ, היא כמובן לא מייבבת ולא הולכת לאונרה, היא בנתה את חייה מחדש, יחד עם עולים חדשים מארגנטינה אחרים, הקימו את עין השלושה, ולימים עברה להיות מורה במעברת אולגה, ואחר כך התיישבה בחיפה, אבל מבחינה טכנית, מה לעשות שהיא ועוד 65,000 יהודים אחרים במדינת ישראל הצעירה, הם פליטים בארצם בגלל המלחמה, כמו שיש היום פליטים בארצם בימינו, ועל זה מדובר בהחלטה 194. אבל יותר חשוב מזה, יותר חשוב מזה, מדברת על פיוס, ויותר חשוב מזה, ההחלטה מדברת במפורש, לצורך פיוס צריך כל המדינות באזור, צריכות להכיר בכל המדינות באזור, שזו צורה מכובסת ומסורבלת להגיד, שמדינות ערב צריכות להכיר במדינת ישראל. והפלא ופלא, כשבודקים מי תמך ומי התנגד בהחלטת 194, כל מדינות ערב ולא יוצאת מהכלל, התנגדו להחלטה 194. אז רק מנובלים מדופלמים במיוחד בקרב הציבור בישראל, יש כאלו, אני לא אזכיר שמות, שמשתמשים בהחלטה 194 בשביל להגיד, זאת החלטת זכות השיבה, מושג שלא קיים במשפט הבינלאומי, לא יושם לעולם, אין חיה כזאת, זכות השיבה, לא במלחמת העולם השנייה ולא במלחמות הרבה יותר מאוחרות ואזוריות. נזכיר את המלחמה בקפריסה ב-1974, מלחמה שאנחנו יודעים בדיוק מי אחראי עליה, השלטון הטורקי שהסית את הטורקים הצ'יפריוטים נגד היוונים הצ'יפריוטים, והתוצאה הייתה 200,000 פליטים. אף אחד לא מדבר על זכות שיבה, אין זכות שיבה, והבתים קיימים ואף אחד לא חוזר הביתה. אלו מתיישבים בצד הזה של האי, ואלו מתיישבים בצד הזה של האי, ורק במדינת ישראל יש מספיק אידיוטים שימושים שממשיכים לפטפט על זכות השיבה ולהגיד, טוב, לא, הם לא באמת מתכוונים. אין זכות שיבה, נקודה. מי שמעלה את העניין הזה, זה סימן בדוק לזה שהוא לא רוצה להתקדם בפתרון מדיני של הנושא הזה שממילא קשה לפתור אותו מדינית. והשימוש בסעיף 11 הוא פשוט, הוא שימוש מנובל. למה אני חוזר? מדובר שם על פליטים. לא על פליטים ערבים, זה א', דבר שני, כתוב שם, שכדי שיחזרו פליטים לארץ שלבתיהם, הם צריכים לגלות רצון טוב כלפי הארץ שהם חוזרים אליה. והרי הרצון הרע, זה בדיוק מה שהביא למלחמה, שמלכתחילה יצרה את בעיית הפליטים שסעיף 11 אמור לפתור. אז איפה פה הקונץ? אוקיי? והדבר האחרון מופיע בהחלטה הזאת, מה שנקרא ועדות הפיוס. זה לוזן. כן, ועדות הפיוס, כן, זה הניסיונות של האום, כמה שמה, מי זה, בנץ', כן, אותו הסגן של ברנדוט שנרצח, שכחתי את השם הפרטי שלו, אז הוא זה שמסתובב באמריקה. רלף בנץ'. רלף. רלף. רלף בנץ', זהו, זכרתי משהו רייש, לא הייתי בטוח, אז הוא מסתובב ומנסים, וככה ואחרת, ובשורה התחתונה, המשלחת הישראלית ללוזן מבינה, שזאת עוד מלכודת טיפוסית שבאמצעות מילים גבוהות של שלום מנסים להוציא מישראל את, מה, את המעט, את מה שנקרא כבשת הרש, וכבר הפניתי את המאזינים לאותו נאום של משה שרת מיוני 49, שפחות או יותר מסביר את העמדה הישראלית, שאני אסכם אותה במשפט אחד, אנו באנו ארצה לבנות ולבנות בה, לא באנו לפתור את הבעיה הפלסטינית, באנו לפתור את הבעיה היהודית. אם הפלסטינים רוצים מה שנקרא ליהנות מהאירוע, אהלן וסהלן. לא רוצים ליהנות מהאירוע, תנסו לא להפריע. אתם מפריעים, אין לנו ברירה להילחם בכם. אתם מכריזים מלחמת חורמה, מלחמת חורמה,
מביאה לתוצאות של 48. זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לגבי 48, ובפרק הבא נתקדם כבר לעניין של פתח ואשף ומה שקורה בעיקר אחרי מלחמת ששת הימים, ולאן שחוברים, ככל שיותיר לנו הזמן. עכשיו יש לך הערות, לא. אני מניח, ונשמח לשמוע. לא, תשמע, אין. אני יכולתי להגיד כל מיני דברים, תגיד. אבל אני לא רוצה, אם אפשר לומר, לסטות מהנושא, ומה שהתברר לי, מה שאני יודע גם על עצמי, שאם אני אומר משהו אני הרבה פעמים מרחיב, אבל אז התשובה שלך היא גם רחבה, ונעשה דיון על הנושא הזה. אז אם כן. הנושא הזה הוא לא קשור לפלסטינים, נגיד הנושא של השמאל הישראלי והימין הישראלי, שאנחנו באמת קיימנו שקיימנו איזה דיון. אז כן. יש בינינו חילוקי דעות, וימשיכו להיות חילוקי דעות, ובמובן מסוים זה טוב שיש חילוקי דעות, כפי שלימד אותנו אפלטון, אז מדברים ומגיעים לאיזושהי תוצאה, ומי שקורא את הדיאלוג הוא גם כן ככה, אפשר להגיד, מקבל איזו תוצאה. טוב. תראה, אני חייב להגיד לזכותך שהמחלוקות איתך זה לא, אתה יודע, יש אנשים שאומרים טוב, אז בוא נסכים שאנחנו לא מסכימים. ובזה נגמר העניין, זה סוף פסוק. איתך אני מרגיש שאם אני נכנס איתך לעובי הקורה, גם אם לא תסכים לנימוקים שלי, אתה לפחות מוכן לשמוע אותם. ואם אתה מוסיף על הנימוקים שלי או מאיר אותם מזווית אחרת, אני מבין את הנימוקים שלי יותר טוב. כן, ומהבחינה הזאת אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך את הדיון הזה, אבל צריך לעשות אותו באופן, איך נקרא לזה, לאפשר, איך אומרים, לפנות לו מקום כשלעצמו, זאת אומרת, לא לערבב אותו עם דברים אחרים, למרות שהכל קשור, הכל קשור, אבל כל דבר שאנחנו עושים אנליזה, אנחנו כן, מפרידים. באופן כללי, החילוקי דעות בינינו, אני לא רוצה להגדיר אותך, אבל אני מגדיר את עצמי. אני חושב שיש לי דעה עליך, אבל אני לא צריך להגיד אותה. מה אתה מישהו שאני מחנך אותו, מלמד אותו? הדעה שלי היא שיש יתרון לראשונים, וכשהראשונים יוצרים משהו, אז אתה אולי שמעת את המושג הזה, עקרון השרידות או את חוק ההתמדה, כן. אז אותם דברים שיצרו רוצה להתמיד, ואלה שאיתו גם רוצים להתמיד. זאת אומרת, שאם אני מדבר באופן כללי, שבראשית, נגיד אני מדבר על אסכולת הציונות בכלל, אז יש האסכולה המדינית, יש האסכולה המעשית, ויש האסכולה הסינתטית. אז קודם כל דבר אחד, השתיקו. למה השתיקו? למה צריך להשתיק? השתיקו אסכולה נוספת, והשתיקו מסיבות פוליטיות, זאת אומרת מסיבות של מאבק פוליטי אקטואלי, אבל הנושא הוא לא מאבק פוליטי, הנושא הוא ניסיון להבין את הציונות. אז כן. יש אסכולה נוספת, והאסכולה הנוספת היא האסכולה האסטרטגית, והאסכולה האסטרטגית היא ז'בוטינסקי. ואני פרסמתי באמת על זה ספר התגבשות התפיסה האסטרטגית של, הציונות האסטרטגית של ז'בוטינסקי, וקראתי לו גלגל המנוף של ההיסטוריה. עכשיו, יש פה תפיסות. מי שהשתלט על העניינים היו הסוציאליסטים. עכשיו, אני חושב על הנושא הזה של הסוציאליסטים, וחוץ מכל הדברים הייתה לי גם נציגה בכירה שם, שהיא השפיעה מאוד. וגם הוריי היו מייסדי קיבוץ אפיקים. אז אני בתוך העסק, וגם אחי היה פלמחניק. זאת אומרת, אני קיבלתי אפילו במשפחה מגיל צעיר הרבה הרבה, נגיד, שיעורים ביתיים לא מאורגנים, על הנושא הזה של, נקרא לזה, החלוצים, הסוציאליסטים, השמאלנים וכיוצא באלה. ואני סבור שהיום יש השפעה רבה לתפיסות האלה שהיו כבר בעלייה שנייה. אין לי ויכוח על זה. זה לא אני הוויכוח. סבור שלא, חכה. אין שום ויכוח. לכן הסוציאליסטים של היום
ברור שהם פיתחו דברים והושפעו מהפוסט מודרניזם, מה שלא היה. תראה, אי אפשר להגיד לגמרי שבראשית המאה ה-20 לא היה לגמרי פוסט מודרניזם. כי אני יכול לתת טיעון כמי שהתעמק בפילוסופיה יוונית, שהסופיסטים היווניים היו פוסט מודרניסטים, ומי שלחם בהם נגדם היו אפלטון, בעיקר אפלטון וסוקרטס, או סוקרטס, אפלטון לא חשוב. ואז בא אריסטו ואמר, תפסיקו עם השטויות האלה, זה לא מעניין את אף אחד, בואו נשים יסודות למדע בכלל, למדע. ובאמת, אבי המדע אולי זה אריסטו, למרות שאני סבור, אבל אני עכשיו תורם, מרחיב את הדיבור, שאבי המדע זה בכלל אברהם אבינו. למה אברהם אבינו? כי הוא פתאום 1500 שנה לפני אפלטון וסוקרטס, בא ואמר שיש מציאות מופשטת. והמציאות המופשטת, פחות או יותר, אנשים חשבו שמה זה המציאות, זה מה שאתה רואה, מה שאתה שומע, במילים אחרות דברים הם... כן, דיברנו על זה, אתה הזכרת את זה באותה... אני, כן. כן, דיברנו, אין דבר שלא כן. דיברנו עליו, אז אנחנו... לא, לא, יש הרבה דברים שלא דיברנו, מה זאת אומרת? טוב. יש הרבה דברים. בסדר גמור, אנחנו בסדר. נמשיך. אז לא, אני לגבי העניין הזה של השמאל והימין והשמאלנים והימניים, אפשר להגיד, תראה, אני אתן לך דוגמה ובזה נגמור. דוגמה שכתבתי אותה הבוקר, כיוון שכתבתי הבוקר, אני כבר לא זוכר, לא הבוקר, אתמול בבוקר, אבל לא חשוב, בחמש בבוקר, אני, זה נקרא, ואני קם כל יום בחמש, מתחיל לעבוד בחמש. אני פתאום הבנתי את השגיאה הגדולה ביותר של בן גוריון. מה, כי אני מחפש, הרי אני רוצה למצוא ליקויים כדי לתקן, להפיק לקחים. כי את הדברים המוצלחים, כל העם ראה, אני צריך לכתוב עוד פעם את מה שכולם יודעים. אני מחפש את הליקויים. אני כמובן, אם אני מתאר תמונה שלמה, אני גם כותב את ההצלחות. אבל החיפוש שלי, מה הסתירו, לא מה גילו ומה אחרים כתבו. בעיניי הביקורת על אנשי העלייה השנייה, כללית, על כל הדור הזה, הביקורת שלי על הדור הזה, שבן גוריון הנהיג, שהם הגיעו למלחמת העצמאות עם מיליציה, וצהל המשיך להיות מיליציה עד היום, והתוצאה 7 באוקטובר ולפני זה יום הכיפורים. עכשיו נשאלת השאלה, הרי בן גוריון לא היה אידיוט, והיו אחרים חכמים מאוד, בעיניי בן גוריון היה חכם מאוד, ואי אפשר להגיד שבן גוריון לא התעניין במלחמות או דברים כאלה. אז למה? והוא היה ראש ממשלה. אז אם באים בטענות לביבי על השבעה באוקטובר, למרות שהשבעה ממש היום הזה נטו צהל, לא ביבי ולא סיפורים. צהל הוא זה שלא תפקד. כמובן שביבי הוא לא רק אחרי פורמלי. אם צהל הוא כזה גרוע, היה ביבי צריך להבין את זה ולשנות. זה פרשה אחרת, אבל זה, אתה יכול להגיד אותו דבר על אולמרט ואותו דבר על אהוד ברק ואותו דבר על אריק שרון, כי זה לא התחיל עם ביבי. אני אומר שזה התחיל עם בן גוריון, ופה אנחנו מגיעים לבן גוריון. ואז מה פתאום מתברר לי? שבן גוריון הגיע ארצה, הוא היה בפולניה ובעיירה שלו, פלונס, באיפה שהוא היה, הוא היה תמיד עסקן, הוא היה טיפוס של עסקן. עכשיו, עסקן קטן זה עסקן, עסקן גדול זה מנהיג. אבל הוא היה ארגן דברים, הוא עשה דברים, הוא נפגש עם דברים, הוא היה חבר בכל מיני דברים. גיל צעיר, הגיע ארצה ב-1906. ב-1907 הוקמה בר גיורה, וב-1909 ארגון השומר. והוא לא התקבל לארגון השומר. ובין היתר הוא היה יותר מדי כזה עסקן. והם חשבו שצריך להיות אנשים שרוכבים על סוסים, שבאים פה, באים שם, ובן גוריון היה התעסק, היה כבר משלב מוקדם מעורך של עיתון של, ה, של, ה, של אחדות העבודה, אז כבר הייתה אחדות העבודה. זה, לא, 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 לא הייתה אחדות העבודה, היה פועלי ציון. אחדות לא, העבודה, לא. בן גוריון היה עורך עיתון של פועלי ציון. כן. שקראו לו אחדות, כן.
בסדר, מה שלא יהיה, הם לא נו, קיבלו, לא מה קיבלו, הגילוי? לא קיבלו הגילוי, אותו לשומר. כן. עכשיו, אני עסקתי בז'בוטינסקי ובמרקו ברוך ובקבוצה הזאת, שהם הבינו שצריך צבא מקצועי, אבל גם אנשי השומר הבינו שצריך צבא מקצועי, וגם אנשי השומר שלחו אנשים ללמוד טייס וקשר ושריון לרוסיה ולצרפת ולכל מיני מקומות. בא בן גוריון ופרק את ארגון השומר. ולא רק שפרק את ארגון השומר, אלא הם הקימו מכללה צבאית, נכון שבמונחים של אותם ימים בתל יוסף, והוא פרק את זה, והוא הגיע למסקנה שהם עושים משהו מחתרתי, אז עשו נכון, סוג כי הם לא קיבלו מרות של היישוב, לא, תרומות של אבל פרק, נו, המהות זה הייתה, המהות בסדר. הייתה, לא, אבל אני מפרש את זה לא מה כן. שאתה עכשיו אמרת. טוב, אני נו, אז זה היה מפרש את זה ויכוח. שבן גוריון רצה שהם יהיו סניף של המפלגה. והם באמת היו סניף בהתחלה של, נגיד, של אחדות העבודה, ואחר כך של ההסתדרות, ואחר כך של, נקרא לה, סוכנות שמפאי שלטה בה. וזה ככה נשאר. וזאת אומרת שגם בשמאל, לא רק בימין, זאת אומרת, לא רק ז'בוטינסקי, אלא גם בן צבי ושוחט ואחרים, הבינו שצריך צבא מקצועי, ובן גוריון מנע את זה. עכשיו נשאלת שאלה, למה בן גוריון מנע את זה? והוא הבין שהוא טעה, כי ב-47 הוא בא ואמר שההגנה לא שווה שום דבר, והפלמ"ח לא שווה שום דבר, וצריך צבא מקצועי, אבל זה לא הסתדר, כי הוא טעה במודיעין, חשב שהמלחמה תפרוץ בכעבור שנתיים, זה כבר דיברנו. אז בן גוריון מנע את זה בין היתר, כי הם, לפי מה שאני מפרש, כי הם זלזלו בו, כי הם לא רצו לקבל אותו. ואז ביותו בסופו של דבר המנהיג, ובאמת הוא היה מנהיג, הוא היה כמעט אפשר להגיד המנהיג הפוליטי היחידי בכל התקופה הציונית, המנהיג הרציני, לא היה עוד מישהו עם מנהיגות כמו של בן גוריון, ומזל שהוא היה בהקמת המדינה, אבל בין היתר הוא מנע את ההתפתחות של החשיבה הביטחונית המקצועית שהייתה בגרעין של אנשי השומר. וזה כמובן, אפשר להגיד, ליקוי בסיסי בעיניי בביוגרפיה של בן גוריון. טוב, בואו בוא. נשאיר את זה, מה שנקרא, ראוי עיון. אני, מה שמתבקש שאני אומר זה שיש דברים שאתה יודע, העובדה שאני יום אחד יישב עם בכיסא גלגלים עם קטטר לא מחייבת אותי לרוץ היום לחפש קטטר. אם הכל זורם, הכל זורם גם. אם יש בחור בן 20, מבין דברים אחרת מבחור בן 30. עכשיו, אתה אומר שהיו בחורים בני 20 שהבינו. יפה, אז הם הבינו, הוא הבין דברים אחרים. יש פה, אני חושב שיש פה מה שנקרא, די שהבין דברים אחרים, אבל יש בנייה, מה שנקרא בנייה, אבל בנייה זה גרם לאחור. נזק, הדברים האחרים בראייה לאחור, בראייה לאחור, זה ברור לנו שגרם נזק. זה ברור, ברור, אתם אם, כבר, הוא ודאי לי עליו. מצוין, נו מה, בסדר, אז זה חוכמה, אין חוכמה קטנה מחוכמת הבדיעבד, זה ברור שזה גרם יש נזק. רק חוכמת הבדיעבד, יש נבואת העתיד נו. וחוכמת אז הדיעבד, וחוכמת הדיעבד. אין דבר כזה, איך אתה יכול להיות חכם אם אין לך נתונים, אבל אתה יכול באינטואיציה, או אני יודע, בהבנה עמוקה של המגמות, אבל המגמות משתנות כל הזמן. אז אתה נכון. יוצר קונספציה שהחמאס מורתע, והחמאס מתברר, פתאום לא הפסיק מורתע. להיות מורתע. היום כבר, ואם אתה חוקר את האסלאם, ואתה יותר חוקר את האסלאם ממני, אז בגישה הזאת של הג'יהאד, מי שמאמין בג'יהאד, ומי שבעיניו יש קדושת המוות, אף פעם החמאס לא היה מורתע. הוא אף פעם לא נכון? מורתע. אמרנו, אם היו קוראים את האמנה הפלסטינית, כתוב שם במפורש, אנחנו מעדיפים את המוות על החיים. טוב, אורי. תחזיק מעמד. רגע, טוב. אנחנו צריכים לקבוע רגע. מועד להמשך. אז אתה קודם כל, הפסקת את ההקלטה. אני לא עכשיו. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.